know better. Don't see me in the flesh and don't make my leak. פעם שלישית, כן, אבל עדיין מרגש להשיק עונה. זה משפחה, וזה שמחה גדולה, ואנחנו מאוד מאוד גאים ביצירה הזאת. תמיד הרגע הזה הוא נורא נורא מרגש, והוא כמו דייט ראשון, נגיד, ככה עם הקהל. כמובן שיש ג'וקרים חדשים, אורנה בנאי ואלוהי נופי. זה מרגיש להצטרף למשפחת מטומטמת? כבוד גדול, כבוד גדול. תמיד ידעתי בתוך תוכי שאני מטומטמת. זה ממש ממש לא מובן מאליו שלסדרה ישראלית יש עונה שלישית, והתפקיד שאני משחקת הוא תענוג גדול, אז אני מאוד מאוד מתרגשת. זה הולך להיות רוק'נ'רול, רוק'נ'רול. קשה יותר, אפל יותר, אלים יותר. מלא אקשן, מלא בלגן, מלא פשע, מלא לכלוך, גזענות, אנשים במקום הכי נמוך שלהם בחיים. זה הופך משוגע, משוגע. מגיע לתאומות. הרמות של שכלה? והשפעה. ועם זאת, מלא בהומור של השפה של מטומטמת, של השפה של בתכן. על זה נאמר, הפסקנו לשחק בקאקי. דמויות עוברות מסכת עינויים קשה מאוד בעקבות המטומטמת הראשית. שרי מקבלת במה לאופציות עסקיות מדהימות ו... והולכת ומתערבבת, מה שנקרא. חוקרת מחש, אישה קשוחה, עד השוחת קוראים לה, מטילה אימה, מורה. ממש כולם מפחדים ממנה, אבל בתוך תוכה, את יודעת, סך הכל רוצה אהבה. דמויות עוברות באמת טלטלה נפשית מאוד מאוד קשה. חוקרת את המקרה של שירי הזוגי, ונורא מסקרן אותה כל הסיפור הזה, והיא נכנסת וצוללת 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 פנימה, והיא הולכת לאיבוד בדרך. דברים נוטים להסתבך. נתי היא היחידה שרק הסטטוס שלה משתנה, היא לא משתנה. לא, היא כן, היא הרבה יותר מעצבנת בעצם, עכשיו שאני חושבת על זה. ריבי יוצאת החוצה ככה במלוא תפארתה והדרה, מתאהבת, היא מתלבטת, יש הרבה החלטות על הפרק. חכה עונה באמת משוגעת, פרצה כל גבול אפשרי. מאוד לא רצינו לעשות עוד עונה כמו הראשונה והשנייה, אני ושי. אז לקחנו את זה מה שנקרא ביט אחד קדימה, אז מאוד מרגש לראות איך יגיבו לזה. הולך להיות מאוד מאוד מרגש, מאוד מאוד יפה ונוגע ללב. Bartu gonna try my best. This that put the kiss to bed. I got millions, I got riches building in my DNA.